In סיור בגנים. What is the name of the place? What is the name of the gardens? Yes, Toitung Garden. Oh, okay. Toitung Garden. Good morning. כן. רק אם את נותנת לי טיפ אני מחכה לך. אני שומר, אני המלאך שלכם. אני המלאך, מלאך. אני לא מוכן, אני לא מוכן שישלחו ידיים לנשים. בגלל זה יש לי אינטרנט טוב, יש פה אנטנות סלולריות. בין טיפות הגשם אנחנו הולכים, בין עצים ובין פרחים אנחנו נהנים בגנים. כמה יפה תאילנד בכל פינה, כי אנחנו החלטנו לאהוב כל הזמן וליהנות, אז אנחנו מקבלים את כל מה שאנו רוצים. בטיול הבא לתאילנד כולם באים איתי, יש לי קשרים עם המדריך המקומי. שתהיה יותר, לפי מה שתהיה יותר.